טוב חברים, אז בואו נמשיך. בסדר, איפה שעצרנו. אני עושה עוד שאלה חדשה, אני עושה אותה זריז, בסדר? כדי לא לעכב אתכם יותר מדי, אני אעשה את זה זריז. אה, וזהו, בסדר? ובואו נתחיל לכתוב את השאלה הזאתי. בסדר, ויש לי את העומס ה-15 כפול, בואו נראה כמה זה. יש לי 2, 7, 7 ועוד 2, 9, 9 ועוד 3, 12, 180. 180 שנופל בדיוק באמצע, נכון? איפשהו כאן. בסדר, אתם איתי? שומעים אותי? כן, שומעים. שומעים, בסדר. טוב, אני פותר את זה מהר כי אני רוצה שיהיה לכם את זה בפתרונות. יאללה, רושם סיגמה MA שווה 0, יש לי 25 כפול 2, פלוס 180 כפול 6, נכון? 5 ועוד 7, כן, 12, 6, מינוס 25, מינוס 9 FY, בסדר? ופלוס 25 שווה 0. בוא נראה כמה יש לי. 125. 125, 5, 5, 5. אז אני רושם ש-FY שווה 125.55 קילו ניוטון. שאלה ואני רוצה... חדשה. כן, שאלה חדשה, אני עושה אותה מהר, בסדר? כדי שיהיה לכם את הפתרון. סיגמה FY שווה 0, אז יש לי AY מינוס 25, מינוס 180, פלוס 125.55 שווה 0. אז AY שווה 79.44. אחלה. בסדר? אין לנו פה את fx, זאת אומרת סיגמה fx שווה 0, אז אפשר תגיד, להגיד מתי, אם במבחן לא שמת ש-fx שווה ל-0, זה טעות? תרשום, סיגמה fx שווה 0, x שווה 0. תעשה גם אם לא צריך, בסדר? תעשה גם אם לא צריך. בסדר. יאללה, פתרתי את זה, בואו נעשה שרטוט מהלך זה. שרטוט, בסדר? בואו נרשום ככה, נרשום שיש לי כאן איי, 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 איי. ככה, יש לי AY שווה, כמה יצא לי AY? 79.44, ו-F, FY יצא לי 125.55. זהו זה, ונעשה עכשיו מהלך כוחות גזירה. בואו נעשה כוחות גזירה. הלאה. אני בהתחלה עולה למעלה, נכון?
79, 79, 44. אחרי זה יורד עד לשיא. יורד עד לשיא. כמה הגעתי? ירדתי 2 כפול 15, 30. אז הגעתי ל-44, 44. שנייה مع 25 كفور شتاي. לא, 15. 15. حماسة كفور شتاي. כן, יש לו 44. בסדר, אחרי עכשיו זה אתה יורד ירדתי, 25. אחרי זה ירדתי 25, כמה הגעתי? בוא נעשה במחשבון. 19.44. 19.44. אחרי זה יורד עד ל-E. יורד מינוס 75. 55, 56. בסדר? עכשיו עשית 15 כפול 5, נכון? נכון. אז יש לי מינוס 55.56 עד ל-E. אחרי זה ממשיך עד ל-F. עוד 30. נכון? מינוס 30, אני במינוס 15 כפול 2. 85, 56. נכון. F, איפה F, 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 הנה F. פה. רגע. בואו נרשום אותו. מינוס 85, 56. עכשיו אני הולך למעלה. פלוס 125.55. הולך למעלה. יש לי 40. עולה פה, מקבל 40. אז יש לי פה 40. מה השתבש פה? לא, יש פה טעות. איזה טעות. גש... התחלתי במקום ב-79, ב-74. עוד פעם. 79.44. זה הטעות. אחרי זה ירדתי 30, הגעתי, 49. נקודה 4. נכון, בדיוק, 49, 44. אחרי זה ירדתי 25, הגעתי 24, 44. אחרי זה ירדתי עוד מינוס 75, הגעתי 50, 56. אחרי זה ירדתי עוד 30, מינוס 80, 56. אחרי זה עליתי פלוס 125, זה יצא לי 45, יצא לי פה 45, ואז ירדתי ל-0. בסדר? זה המהלך כוחות גזירה. בסדר? עכשיו אני אדלג על החישוב, רק נעשה מומנטים. בואו נעשה כאן A1, כאן נרשום A2, כאן נרשום לעשות גזירה, A3. מנתי? מה? תלך לגזירה או לא מה אתה רוצה אומר? לעשות? לא, גזירה אני תלך, מדלג לא על זה, אני צריך. רק רושם. אז בסדר, בסדר. בסדר. דרכן נעשה או לא נעשה? לי לא משנה, אם אתה רוצה, כדאי שתעשה, כן. בסדר, אני לא משנה לי, אבל. בסדר. 3, 2, חבל על הזמן, בסדר. יש מספיק זמן, זה האמת. יש מספיק זמן, לא צריך את זה. טוב, יאללה, בוא נעשה חישוב מהלך מומנטים. זה. אש, אש, אש,
בסדר? Q גדולה, Q גדולה 24.44 לחלק ל-15. 1.629. מרצה, כן, יש לי שאלה קטנה, מאיפה קיבלת 180? פה. 180. איפה אתה כן. רואה 180? איפה אתה רואה 180? כמען, 180. 15 כפול 12, לא? כמה זה 15? כפול 12. פה כל ה-15 כפול כל האורך. תסתכל. יאללה, נמשיך. 1.6 זה, אז אני רושם פה 1.6293. בסדר? זה האורך מכאן לכאן. 1.6293. וכמה נשאר לי שמה? יוצא תראו, 5 פחות. מ-C ל-E זה 5 מטר, עושה 5 מינוס 3.4. 1.6. מה? כמה נשאר לך? אולי 3.4. לא, 0 נקודה משהו. לא? אחי זה מה 5 פחות 4.62. ايوه 0 נקודה משהו. لو הנה, 0 زلمه. 5 מטר, 5. זה 1, זה 1, 1. זה אחר חשבנו 4. כן, בסדר, נו, פחות או יותר בזה. טוב, יאללה, MA, בוא נתחיל. MA שווה 0. MC, 0. ام سي 128.88 נכון? אז בוא נרשום 79.44 ועוד 49.44 כפול האורך, האורך זה 2 לחלק ל-2, 2 נופל עם ה-2, אז כמה זה? 79.44 ועוד 49.44, 128.88 בפלוס, אחרי זה MK, בסדר? הנה זה תרגיל יותר פשוט מהקודם, אז 128.88 ועוד השטח של המשולש. מה זה השטח של המשולש? זה 24.44 כפול 1.6293 לחלק ל-2 שווה. בסדר? נעשה במחשבון. תגיד נתי, כן, במבחן המה"ט כמה שאלות של סטטיקה יש? של סטטיקה 2. ובוחרים אחד או בוחרים 2? לא, לא, בוחרים 2. יש לך 2, אתה עונה על 2. והחומר השני בטון, נכון? כן. כמה שאלות יש? בבטון יש לך, סך הכל אתה צריך לענות על 4 שאלות במבחן. 2, 1 בטון, 2 סטטיקה ו1 טכן. יש לך גם טכן. טכן זה כמו בטון וסטטיקה ביחד. בסדר, לאט לאט, לא הכל עכשיו עושים, זה לאט לאט. טוב, ME, אני עושה ME left, כי יש שם מומנט מרוכז, אז אני עושה ME נכון. left, אז 148.79 מינוס, עכשיו אני כבר במינוס, משולש. אם זה משולש, אז אני רושם, הגובה של המשולש 50-56, 3.707 עד 2 שווה 63.578. ו-ME right אני מכניס עכשיו את המומנט, יש שם מומנט, צריך להכניס אותו. נכון, המומנט מינוס 25.
3, 5. הלאה, הולך ל-MF. מינוס המומנט, נכון? נכון, המומנט מינוס. עכשיו מינוס, עושה טרפז. הטרפז 161.16 בשטח שלו. נכון, אז סך הכל יש לי 92, 541. יהיה מינוס 92.582. כן, אבל תשים מינוס, שנדע שזה מינוס. למה זה מינוס? זה מינוס. מינוס, מינוס. נכון. מינוס, כן. מינוס 92, צודק, טעות שלי. הלאה, מינוס 92, עכשיו משולש. המשולש 3 כפול 45, אז מינוס 3 כפול 45. שנייה, למה זה מינוס? זה עכשיו פלוס, כי זה למעלה. פלוס, נכון? כן. וואי, כמה טעויות. יוצא לי 25, 67.5. יוצא לי מינוס 25, ואז MB right. יוצא מינוס 25, פלוס 25, יוצא 0. יפה אבל מאוד. מינוס 25 לא בדיוק. תעלה כן, גם... בסדר, נו, נקודה 0.4, בסדר. עכשיו, אם יצא לכם 0 במומנטים, אתם יודעים שקיבלתם על השאלה הזאת 100 נקודות. אם קיבלתם במומנטים 0, זאת אומרת שצדקתם. מאיפה קיבלת 25 האחרונה? יש שם מומנט. עוד מומנט, בסדר גם. נכון. עכשיו מסרטטים. לוקח את כל התוצאות שקיבלתי, רושם. A, C, אבל זה E. לא 0.08, נכון? בסדר, לא משנה. לא ביניהם. יאללה. רושם 0. אחרי זה ב-MC, מה קיבלתי? MC, 128, 88, רושם. כן, רושם. בואו נעשה את זה פה, 128, 88. הלאה. אחרי זה יש לי MK 148, 79. 148, 79. אחרי עכשיו זה יש E לי 63. אחרי זה יש לי 38. אחרי זה יש לי 92. תגיד, למה ב-E עלית על אותו קו? כי זה מומנט? איפה? תעלה קצת לסרטוט למעלה. בנקודה E זה מומנט, נכון? מומנט, כן. עכשיו תסתכל איך אני עושה פס, תסתכל, עושה פס. הולך ככה. הולך ככה, נכון? אחרי זה הולך ככה. אחרי זה הולך ככה. אחרי זה הולך ככה. זהו זה. בסדר? טוב, הבנתי. נעם. זהו, פשוט. שנייה, אותו דבר. אני נתי יודע לעשות עד בו, אבל אחר כך מסתבך בתוך הטבלה. אז בוא נראה. אז זה יש לך, נכון? עכשיו בוא נראה שאלות של הקורה. מה יכול להיות על הקורה? בסדר? בוא נרשום את השאלה. יש לבחור פרופיל מסוג, בוא נעשה מסוג UPN. אתם יודעים מה זה UPN, נכון? כן. כך שיעמוד במאמץ המותר. אוקיי. עכשיו שעמד במאמץ המותר. פרופיל לקורה, אני רושם לקורה, כן? לקורה.
עכשיו, תגידו לי, הקורה, מה היא עושה? מתכופפת, נלחצת, נמתחת? הקורה עצמה, הקורה כפיפה. עצמה, מי? חלה. A? מתכופף. הקורה מתכופף. כפיפה, נכון? תסתכלו, הקורה עצמה, היא רוצה להתכופף, נכון? היא רוצה להתכופף. אוקיי. אז איך איזה ידעת? מעמד? שנייה מרצה, איך ידעת? שמה? שהיא שזה מתכופפת. תראה, קורה, רק מאמצי כפיפה. בקורה רק מאמצי כפיפה. בסדר? בקורה, בסדר. קורה רק מאמצי כפיפה. אז יש לבחור פרופיל הקורה, כך שיעמוד במאמץ המותר. עכשיו, מה רוצים ממני? למצוא את המאמץ או למצוא את הקורה? מאמץ. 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 לא, יש לבחור פרופיל. פרופיל. מה רוצים? את הפרופיל או את המאמץ? לא, פרופיל. אתה פרופיל. את הפרופיל. פרופיל. אז בוא מאמץ נרשום- לבדיקה. בוא נרשום מאמץ כפיפה. מה אני רושם במאמץ כפיפה? סיגמה אה, של... שווה N M כפול כפול 10 10 בחזקה שלישית, ה-WX. חלק WX. יפה. הם לא רוצים את הסיגמה, הם אומרים לך, הם רוצים פרופיל, נכון? עכשיו, כן. אם אתה רוצה פרופיל, אתה צריך למצוא את ה-WX. אם אתה רוצה פרופיל, אתה צריך את ה-WX. זאת אומרת, אני רושם 160 שווה. כמה המומנט הכי גדול? תסתכלו, כמה המומנט הכי גדול? שנייה. 108. 148, 79. 120. אז אני רושם 148.79. M זה כפול המומנט 10 הכי גדול, בשלישית, נכון? נכון. מה אני עושה עכשיו? מחליף, נכון? מחליף. רושם WX שווה 148.79 כפול 10 בשלישית לחלק ל-160. בודק כמה יוצא. יוצא לי 929.93. אני הולך לטבלה. עמוד 31, נכון? בדיוק. עכשיו, רגע אחד, אני אכנס. אני הולך לטבלה, הולך מחפש UPN. איפה ה-UPN? בואו נחפש. אני גם במבחן מחפש. ענתי. כן, מה שביקשו. מה? נתי, אתה רוצה לתת לנו הטבלאות? בואו נחפש. UPN. איפה ה-UPN? הנה, אני גם מחפש. U. הנה. במבחן UP. אין זמן, יזם. מה? אין זמן לחפש במבחן. את מה? אני מחפש על דבים, UPN או RHS. אז הנה, אז אני אכתוב לך עמוד. הנה, איזה עמוד זה? איזה עמודים? תכתוב. איזה עמוד זה? 31. אוקיי. אני מחפש WX. אתם רואים פה? יש לי WX. סליחה, WX, הנה. אתם רואים יש WX? יורד, צריך משהו גדול, מכמה יצא לי? בואו נראה כמה יצא. אני צריך משהו גדול מ-929. משהו גדול מ-929, מה יש לי? יש לי רק אחד. 1,000. כן, 1,020. 1020. אז אני אומר UPN, או B, לא משנה, 400, נכון? שכמה ה-WX שלו? 1020. בסדר? אז אני הולך לזה, אני הולך לפה, רושם, נבחר פרופיל, UPN או B, 400, WX שווה 10, 20,
תחזור עוד פעם איך מצאת את זה מבחינת נתי. נבצע בדיקה, רגע, נבצע בדיקה. יצא לי 145, זה טוב או לא טוב? כן, זה פחות טוב. ממש. יופי, יאללה, סיימנו, זה הכל. אבל נתי, תגיד לי איך מצאת עוד פעם את תראה, 999 מצאת? אתה צריך להגיד, מה ביקשו ממך? תקרא את השאלה פה, יש לבחור, תקרא את זה. בחור פרופיל, נכון? אז אני מצאתי את המספר 999. אני הולך לעמוד 31. נכון, אתה מחפש WX יותר מ-929, יותר. בסדר, אתה יכול לפתוח אז עמוד אחד 9. מעל, אחד מעל. הנה WX, אתה רואה? אחד מעל, נכון? בדיוק, אין לך, יש לך או זה, אבל זה קטן, זה 829. כן. אז למי אתה הולך? ל-1000, אחד מעל. 1020, אז אני לוקח את הסימון של 400. בדיוק, סימון, אתה רושם UPN 400, יפה מאוד, בדיוק. נתי, היה לי המספר 1030. איפה אני אלך? 1030, אין לך, אתה צריך, אני אגיד לך מה עושים? לוקחים שתיים כאלה, אתה מבין? כן. לוקחים שתיים, שמים אחד, ואז שמים עוד אחד לידו, אתה רואה פה מהצד הזה, מחלקים אותם. מחלקים, ואז יוצא לך, ואז מספיק לך, נניח היית צריך 900, אתה יכול לקחת את זה, 515. ב-535 אתה יכול לקחת, אה, הבנת? 35. כן, כן, כן. תי, כן, אם ה-PDF של הבוקר עדיין שמור אצלך, אתה יכול לשלוח את זה עוד פעם בצ'אט? כן, תעבירו אולי, למה אתם לא מעבירים את ה... עכשיו בואו רק נסיים את השאלה וזהו, בסדר? אבל שנייה, נתי, כן. אתה רוצה לתת לנו את הטבלאות האלה? מה לעשות? הטבלאות האלה. אני יכול, شو اسمه. عنا هدول خلاص معنا. تداه ادفع تداه. خلاص تداه ادخل اني مبين شو يعني بدك يا لسه. محمد، شو بدك؟ ادخل على خلاص الاذاعون ماشي. عنا. فشرطه بده يطبعهم ويعطينا اياه. انا ببعت لك الملف هي. אני דקה אחד, רגע, רוצה לבדוק משהו קטן. רגע אחד. חצי דקה רגע. נתי, לא נתת זמן לסרטוט היום, אה? רגע, דקה רגע. כמה יצא לי אז פה? אתם רוצים לשרטט עוד פעם, אה? לא, זהו, מספיק, שנבין קצת שבע. כמה אפשר לשרטט? כל היום משרטטים. אם אני לוקח אותו, בואו נראה רגע אחד. אוקיי. יש עוד שאלה? כן, רגע אחד, אני רוצה רגע אחד לפה. שנייה רגע. אוקיי. בסדר.
טוב, עכשיו ככה. אתם רואים את אמות HF, אתם רואים את אמות HF? תגידו לי, הוא במצב לחיצה או במצב מתיחה? מצב מתיחה. איך? לחיצה. לחיצה, איך אתה יודע? כי הסימן למטה. למעלה, אז תעשו אותו הפך. נכון. יצא לי חץ למעלה, אני הופך את החץ ללמטה, אני מסתכל על העמוד הזה, נמצא במצב, אז בוא נרשום את השאלה. השאלה הולכת ככה. בסדר? זה סיימנו עם זה. עכשיו בוא נרשום שאלה לעמוד. בסדר? בוא נרשום שאלה לעמוד. ככה. כמה יש שאלות לקורות? רק שאלה אחת, נכון? כן. נתון שהעמוד AH מסוג RHS 70/70. יש לבחור FH לא H. מה שלוש המספרים האלה הם מרצה? FH. לא, 70, כן, 70. עמוד F לא A. מה אתה אומר? מה זה ה-70/70? עוד מעט תראה. דבר ראשון, נתון שהעמוד FH, בואו תראו את העמוד, הנה אתם רואים את העמוד? כן. FH, וצריך למצוא פרופיל מתאים. זאת אומרת, לא שאלו אותי מה המאמץ, מה שאלו אותי? מה הפרופיל? בסדר? כן. סליחה, רגע, פה זה לא מתאים השאלה הזאת, רגע. סליחה, פה זה לא מתאים, פה זה לא מתאים. למה לא מתאים? כי זה לא מתאים, כי אתם לא תוכלו לחשב את זה. חכו רגע אחד. 70/75. יאללה. אוקיי. בסדר. נתון שהעמוד מאמץ מסוג של... לחיצה. יש, רגע, סליחה, זה טעות שלי. יש לחשב את המאמץ. טוב, מה שאלו אותי? יש לחשב את המאמץ. המאמץ. המאמץ זה T. דבר ראשון, אתה בודק אם אמות נמצא במתיחה או לחיצה, זה לחיצה. אז אתה מסרטט, אתה רושם F, H, והחץ, אתה הופך את החץ, אז לאיפה החץ הולך? למטה, כמעט. נכון? והכוח שלו זה 125.55. וזה אתה רושם פה בצד לחיצה. בסדר? בסדר. יאללה, רושם את המאמץ. מה המאמץ של לחיצה? N כפול 10 כפול W חלקי A. נכון? כן. עכשיו, לפני שאתה פותר, אתה הולך, אתה רושם RHS 70/75. אתה רושם שה-A שלו וה-IX קטנה שלו הולך ל-A שלו בטבלה, RHS 70/75. אתם רואים 70/70, תסתכלו, 70/70, 5. אז מה אנחנו... בשאלה, זה שאלה, נכון? מה זה? שאלה 70-75. כן, לא, 70/75, הנה 5. I קטנה, איפה I קטנה? הנה I קטנה, והנה A. אתה רואה? אז בוא נקיף. בוא נעשה. זה שנייה, נתי. וזה. בנוסחה אין I קטנה, יש W, למה אני רוצה I קטנה? לא, במתיחה ולחיצה? מה פתאום? איפה W? שנייה, עכשיו 12, אנחנו 9, משתמשים... רגע, דקה, תן לי לרשום. A, משהו. A שווה 12/9, I קטנה שווה 2.64. 2.64. בוא נרשום את זה ובוא נלך... תגיד נתי, למה אני צריך את ה-A פה? אני לא צריך אותו. הנה, אני מסביר. יש לך ככה, תסתכל. יש לך A 12.9 סנטימטר בשנייה, ויש לך I 2.64. בסדר? עכשיו, בסדר. כדי למצוא את W, מה אתה צריך? אני צריך את הטבלה של סיגמה. אתה צריך את למדה. הטבלה בעמוד 50. יש טבלה בעמוד 50, נכון?
מה הטבלה הזאת? מה היא אומרת? של הקריסה. הרי אם עמוד, מה דיברתי עד עכשיו? אמרתי אם עמוד נמצא בלחיצה, מה יכול לקרות לו? מה יכול לקרות לעמוד? קריסה. קריסה, בדיוק. אז אני רושם למדה שווה. נוסחה של למדה בסדר. נכון, למדה, בדיוק. הגובה שלה היה בסנטימטר. 250, נכון? 200 עשינו אותו, 200 חלקי 2, 64. גם מרחק של העמוד. אז אני עושה 200 חלקי 2.64. קיבלתי 75.75. מה אני עושה? מעגל לאיפה? למעלה או למטה? למעלה, 76, נכון? למעלה. עושה 76. בדיוק, יפה מאוד. הולך לטבלה עמוד 50, טבלה 3, עמוד 50. 70 בעמוד 5, נכון? נכון? אז אני הולך 70 וכמה יצא? 76, לא? נכון. כן, אז אתה לוקח 70 על 6. נכון, לוקח 70, 1.34. 70 על 6. 1.34, יפה מאוד. יפה מאוד. רושם שה-W זה 1.34. עכשיו יש לי את הכל. הולך לנוסחה, רושם סיגמה שווה 125.55, זה הכוח. נכון? 125.55 זה הכוח. תעלה קצת נכון, למעלה על כפול השאלה. 10, כפול 10, כפול 10, כפול 1, כפול 1 נקודה. 3, 4, 3.34. נכון, נחלק לשטח. חלק ל-12.9. בדיוק, כמו שאמרת. שנייה. 25.55 כפול 10 כפול 1.34 שווה לחלק 12. זה 130.416. יפה מאוד. יחידות מגה פסקל. MP. זהו, חברים, בזה סיימנו את הזה. שאלות, חבר'ה, למי יש שאלות? רק תשלח את זה אני יש לי שאלות. כן. מה היחידה ל-T? שאלתי מגה פסקל. פסקל? מגה פסקל. מגה פסקל. כן, תקרא באינטרנט, תראה מה זה אומר. בסדר, יש לי גם שאלה לשאלה 3, מה שלחת כן. על הידיעון. שאלה 3, בוא נפתח אותה. דבר ראשון, בוא נשמור את הקובץ הזה. בוא נעשה לו קובץ. תשמור ותשלח לנו בוא בצ'אט. אתה נעשה מעלה אותם לידיעון? PDF. אתה מעלה אותם לידיעון? אני אשלח לכם הכל פה וזהו. לא לידיעון. אתה עדיף שתעלה אותם לידיעון. אין בעיה, נעלה את זה לידיון, בסדר. מתי נסיים היום? זהו, סיימנו. עכשיו בוא, מי שרצה שיעורי בית, בוא נראה. כן, שאלה מספר 3. זה לא זה. שאלה מספר... רגע, את זה אפשר לסגור. רגע. כן, שאלה 3. שומע. V 60, 60, 60, 6, 6, 3, מה זה? RHS. לא, סליחה, זה 60, 60, 6, 3. גם למעלה, BG. נו. T אנחנו מחשבים, נכון? נכון. וגם F, F כתוב, נכון? מה האורך? אורך F כתוב. לא רשום האורך, הבנתי. כתוב ב-BG 400. כן, אבל שם. תעשה 200, אני יודע, תגיד 200. יפה, נכון, טעות, לא רשום. לא אותו דבר, נכון? נכון, 200 תעשה חצי. רק לתרגל את זה, אתה צודק. פה רשום? כן, הנה, פה רשום. פה גם רשום. פה נמחק כנראה, כן. פה נמחק. 200 זה צריך להיות. מה התשובות להי והוו? מה התשובות? הפתרון. לא, נתתי לך שאתה תגיד לי. יש לך? אין לי, לא. לא רשמתי את זה. פה רשמתי, פה לא רשמתי, כן.
בסדר. תגידו לי איך אתם, פחות או יותר, איך אתם, والله מסתדרים יותר בזום. כן? כן, זה יהיה יותר ברור.